ככה לא מקבלים מידע. וגם ככה כבר לא מחפשים נתונים. ובטח שככה לא יוצרים מדדים. התקדמנו. הכירו את מדד הגיוון המקוון. מדי שנה מפרסמת הנציבות לשוויון הזדמנויות בעבודה את מדד הגיוון המציג את נתוני שוויוניות העסקה והשכר ב-22 ענפי התעשייה המובילים בישראל. עכשיו, לראשונה בישראל, יצרנו כלי דיגיטלי חדש המציג את נתוני מדד הגיוון בצורה קלה, נוחה ונגישה. הכלי פתוח לכלל הציבור ומאפשר בחירת נתונים ממוקדים של קבוצות הגיוון על פי שוויוניות שכר, מספר מועסקים, ציון הייצור ופרמטרים נוספים המציגים את מצב הגיוון התעסוקתי במשק הישראלי. כי גיוון יוצר שוויון. Thank you.